בוובינר למידה עמוקה למערכות תקשורת אלחוטיות, נראה בין היתר איך אפשר לקשר בין המטל"ב לבין מכשירי Software Defined Radio ומכשירי Rf, כלומר נראה איך ממתל"ב ישירות אפשר לרכוש אותות ולהוסיף אותם לנתוני האימון שלנו. חשוב להזכיר שאנחנו יכולים לא רק לקלוט אותות, אנחנו יכולים גם לשדר אותות אם נחבר את מכשירי הרדיו או ה-Rf למחשב המטל"ב. ואיך אנחנו מחברים את רכיבי החומרה למטל"ב? מאוד פשוט פשוט נלך לטאב Home, שם נלחץ על התפריט של Add-ons ונבחר Get Hardware Support Packages. לחלופין, ניתן להכניס את הפקודה support package installer בחלון הפקודות. ברגע שנבצע את זה, תיפתח לנו הספרייה הזו, שכל ה-support packages עבור החומרה הנתמכת על ידי MATLAB, נגלול ונבחר את החומרה שאנחנו מעוניינים בה, usrp-radio או Pluto sdr, ואחרי שבוחרים את החומרה, מבצעים התקנה קצרה של ה-support package הרלוונטי, ואפשר להתחבר אליה. ואחרי שהתקנו, אפשר להכניס את הפקודה sdrtx לשידור ו-sdrrx ל... לקליטה, להכניס את הפרמטרים שאנחנו רוצים, תדירויות וכולי, ולקלוט את האותות שנרצה לצורכי הלמידה העמוקה שלנו. אפשר לחבר את המטלב, כמו שאמרנו, גם למכשירי RF, פה צריך את ה-Instrומנט קונטרול טולבוקס, להגדיר את ה-IP של המכשיר, ואפשר לשדר את הדאטה, או לקלוט את הדאטה ולהשתמש בו במטלב. את כל זאת ועוד נוכל לראות בוובינר למידה עמוקה למערכות תקשורת אלחוטיות.